ריגה, בירת לטביה, עיר בת 1,000,000 תושבים. נולדתי כאן ב-1947. כהיה נהוג באותם ימים, קראו לי בשם הרוסי בוריס, ולא בשם יהודי ברל. ב-1971 עליתי לארץ, וכעבור 19 שנה, ב-1990, חזרתי לכאן יחד עם צוות הצילום של הטלוויזיה החינוכית ושירות הסרטים הישראלי. חזרנו על מנת לראות מקרוב מה זה גלסטס ופריסטרויקה עבור יהודי ברית המועצות, יהודי ריגה. האם אכן הגיעו זמנים חדשים? האם אכן הגיע מזל חדש? Перед вами средневековый город, Старая Рига. Город расположен по обе стороны реки Даугавпилс. במבט ראשון, העיר לא השתנתה כלל. אותה ריגה העתיקה ועץ ריגה, אותם בניינים. בניינים רבים אפילו שופצו, וכמעט אף בניין חדש לא נוסף. הרחוב המרכזי, רחוב לנין, גם לא השתנה כלל. כאשר חזרתי לירושלים, הקרנתי את הקטעים ליוסף מידלביץ'. זה מקום שביליתי שם כמה חודשים טובים. אמנם את המקום עצמו לא רואים כי הוא נמצא מתחת לאדמה. זה בניין של הקג"ב שנמצא ברחוב לנינה, וכאשר התלוננתי לחוקר שלי, המייג'ר פופוב, שהתנאים, שהמתת אנושים, הוא אמר, מה אתה רוצה מאיתנו? זה היה אומנם בית מלון, אבל אחר כך גסטאפו הכשירו את זה לבית סוהר, תתלונן לגסטאפו. ברחובות הייתה אווירה שהכל מותר. מוזיקה לטית לאומנית, עיתונות חופשית, לא פראבדה, לא איזווסטיה, עיתונות שגובלת באנטיסובייטיות ואולי עוברת אותה, ולא נורא, אנשים קנו, לא התביישו ולא פחדו. גם שוק הפרחים במרכז ריגה, ליד בית המשפט, השתנה. בהתחלה לא הבנתי במה, אחר כך תפסתי שהיו כאן פרחים בשני צבעים בלבד, אדום ולבן, לבן ואדום, צבעי הדגל הלטבי. אנשים קנו את הפרחים, חצו את הכביש והניחו אותם על יד אנדרטת החירות, אנדרטה שמסמלת חירות ועצמאות של לטביה. ולא רחוק משם פסלו של ולדימיר איליץ' לנין, נטוש ומוזנח. אנשי ריגה נראו לי מוטרדים, מודאגים ממשהו. מהירו ממקום למקום, והמון אנשים היו ברחבות בשעות העבודה, כאילו לאף אחד לא עבד. בן דוד שלי לקח אותי לסיבוב, לראות את העיר ולהכיר אותה מחדש. נסענו למלא דלק. בעיר כולה יש 5 תחנות דלק בלבד. באחת מהן ספרתי פחות או יותר 400 מכוניות בתור. המתנו 5 שעות, לבן דוד שלי נמאס, ואז עזבנו. עזבנו פשוט לתור אחר. נסענו לקנות וודקה. החנות תיפתח רק בשעה 2 אחרי הצהריים, אנשים מחכים מ-6 בבוקר, נמאס לנו גם כאן. ראינו ממול עוד תור. שאלתי, מה זה? אנשים לא ידעו להשיב. רק אלה שכבר היו בפנים ויצאו עם הסחורה, התגאו בכך שהיום השיגו משהו. שטיחים. בשוק המרכזי של ריגה, שוק הקולחוזים, התור היה קטן, המחירים גבוהים, כרוף, משכורת יומית של מהנדס. משם נסענו לסופרמרקט. לא הספקנו לראות מה היה בעגלה, עברנו בין המדפים, הרבה לא מצאנו כאן. וכאן אני אולי גיליתי את סוד הקיום של האיש הריגאי הממוצע. הוא צריך לרדוף מתור לתור, לרדוף אחרי הפרודוקטים, ואם יתמזל מזלו, בערב, אחרי 8-9 שעות של ריצות, אולי יביא הביתה משהו. נגני הרחוב קיבלו 9 ברובלים, רובל, 3 רובלים, בזמני זה היה סכום די גבוה. אחר כך ראיתי הפגנת הסטודנטים והבנתי שבעינם רובל שווה לקפייקה בימים שלנו. שאלתי את שר הכלכלה יאני סבלטיץ'. Вы мечтаете о том дне, когда исчезнут очереди?
Естественно, потому что все эти очереди и все другое, это просто зеркало наших, скажем, нерешенных коренных вопросов экономических отношений. Когда это может произойти, на ваш взгляд? Года через 2-3. Зависит от нашего умения, от нашего ума. К сожалению, в экономике мы очень большие профаны. Мы потеряли в Латвии в 1941 году деловых людей, знающих что-то. Мы потеряли их в 1949, мы потеряли их в 1959, мы теряли их и потом, хотя бы всеми процессами и еврейской эмиграции. Так что мы, к сожалению, должны начать в этих вопросах с нуля, поэтому первые такие признаки, что очереди исчезнут, я уже сказал, 2-3 года, а вообще этот процесс возрождения, он будет довольно тяжелый. מדי יום ראיתי הפגנות של לטבים, הפגנות מול הסובייט העליון, הדרישה, ניתוק לטביה מברית המועצות וגירוש הצבא האדום, והשוטרים בשקט מופגן נשארו בצד. וגם היהודים התחילו להפגין, הדרישה להחזיר את הרכוש היהודי אשר הוחרם על ידי השלטונות הסובייטים בעת סיפוח לטביה ב-1940. שאלתי את שר התרבות הלטבי, המלחין ריימונד פאולס. Вы знаете, я бы здесь откровенно мог сказать, что я сторонник тех отношений, которые у нас уже были, когда у нас была свободная республика. Это полное равноправие всех народностей, которые живет в Латвии. Вы готовы, чтобы здешние евреи учили иврит, учили историю еврейского народа, историю Израиля, ездили в Израиль в гости? Я за это, да, полностью. И притом, если вам известно, мы одни из первых, мы отдали дом, который у нас находится в центре Риги, который был раньше еврейский театр до 1940 года. Мы сейчас уже постепенно все это отдаем еврейским организациям. מקס גולדין, מלחין, профессор באקדמיה למוזיקה, рига. Все песни у вас собраны в этой коробке? Все песни? Здесь только 200, здесь 300 песен. Да я забрал 1000, я здесь отобрано 250, я много собрал. Я 30-35 лет, не знаю. Послевоенные годы. מוזיאון רמת גן. בחדר זה שמור אוסף תמונות של הצייר יוסף קוסקובסקי. צייר שעלה לארץ ב-1969, נפטר כעבור כמה חודשים, והנושא המרכזי בעבודות שלו היה שואה, רומבולה. היום התכנסו כאן אנשים אשר לפני שנים רבות, באמצע שנות ה-50, שרו ביחד במקהלה יהודית, בריגה. איגר דינר, טכנאי אלקטרוניקה, צלם חובב המתעד את יהודי ריגה. Какая была атмосфера в этот день? Ой, Плакали? и плакали, все, что хотите. Все же необычно, вы же сами понимаете. Почему необычно? Ну, почему необычно? Такое событие было, и то не такой величины, было 50 лет тому назад, 49, если точно. То есть 50 лет не было русской школы? Не было, конечно, не было. גם כאן, בבית הכנסת היחידי, והוא גם המרכזי בריגה, הורגשה גלסנוס ופיריסטרויקה. היהודים, גם מבוגרים, גם צעירים, החלו לחזור לכאן, לחזור לשורשים שלהם.
בשנת 1990, לראשונה, התכנסו ביחד יהודי ריגה על מנת לחגוג ביחד את חג הפסח. Die Aliyah in die alle Länder. Jetzt ist es Mamschich. Jetzt kommen zurück die Inen in Zukunft in Russland. Hier kommen sie zurück, Herr Fiswohl. Seht mir das, das, was ist gewesen geschrieben. In Irmiyahu Anuvi kommt jetzt vor. Вы знаете, я отношусь, вот я сейчас подумал об этом, с двойным чувством. Во-первых, с чувством сожаления о том, что я, прожив уже 45 лет, раньше этого не знал. И, во-вторых, чувство причастности к великому народу все-таки. בוודאי. אתה תלמיד טוב? ככה. לא טוב מאוד ולא רע. בית הכנסת הפך גם למעין אולפן ללימוד עברית. בפינות שונות, מדי ערב, מתכנסים מבוגרים, מתכנסים צעירים, ולומדים, לומדים ולומדים. האגדה הבאה זה אגדה על כותל המערבי, הכותל של האביונים. פימה הכין את האגדה הזאת בבקשה. האגדה הזה רצתה לומר לנו שלשם יקרה מאוד עבודה של עניינים עניים והביונים. אביונים. המורה הראשונה שלי הייתה אימא שלי. היו לי ספרים, ספרי לימוד שאני למדתי מהם. כמה זמן למדתי מאדון דייפט. למדתי בבית ספר עברי, שמסרני אבי באומרו, הפרה גואה, הכבש פועה, הלטי מדבר לטית, ומדוע שאנחנו לא נדבר בשפתנו העברית. כיתת מבוגרים, בית הספר היהודי בריגה. עזריאל דייפט מלמד אנשים נשואים איך לחזור לנעורים בשפה העברית. אני גדלתי במשפחה יהודית קשר שלה עם היהדות התרבותית, נגדיר את זה ככה, היה מקרי בלבד. בבית לא דיברו על יהדות, אנחנו ידענו שאנחנו יהודים, אבל לא היה שום דגש מיוחד. ורק ב-1956, בהיותי נער בן 14, אני במקרה נתקלתי עם יהדות שונה, יהדות שלא הכרתי אותה קודם. בחנות של אלטה זכן, חנות לממכר דברים ישנים, עתיקים, אני נתקלתי בערימת ספרים שכנראה מישהו מכר אותה שם לפי משקל. וכשפתחתי אחד מהספרים אני נדהמתי לראות שזה ספר של דובנוב, היסטוריה של העם היהודי. הספר השני היה ספר של אחד העם, וספר שלישי היה ספר של מוזס הס, רומא וירושלים, וספר רביעי היה ספר של מסעות בנימין תודלה. כל השמות האלה לא היו מוכרים לי, כל הנושאים האלה היו לא מוכרים לי, וכשהתחלתי לדפדף אני ראיתי שזה עולם אחר לגמרי, עולם יהודי, אבל אחר לגמרי, עולם שלא הכרתי אותה קודם, ומזה למעשה התחיל המפגש שלי עם הציונות אחרת, או עם יהדות אחרת, שלמעשה היא ציונות. במשרדו התל אביבי נזכר אפרים צל בימי ילדותו. המשקל הזה היה שווה הרבה מאוד שנים של מאסר. אני מניח לעצמי שמכר את הספרים האלה לפי משקל לא יהודי, גוי, מפני שיהודי היה מבין, לא היה מעיז להביא את זה לחנות הזאת ולמכור אותה, מפני שזה היה צפוי לו מאסר. מרכז העיתונות בריגה. לפני כשנה, לכל השמות של העיתונות הסובייטית, נוסף שם נוסף בקומה 13, וק, וסניק еврейской культуры. Урех Эйтон Андрей Дозорцев. Зачем нужен наш журнал? Я думаю, что если очень просто ответить на этот вопрос, то он нужен прежде всего потому, что других нету. И это самое главное. 1,5 или 3, здесь
цифра может расходиться. Миллионы евреев Советского Союза, лишенные средств массовой информации в принципе как таковой, нуждается в этих средствах, как любой другой народ. Отдали в лапы Гитлеру миллионы евреев. מרכז ריגה, כיכר המילים המצטיינים, סטחנובצים, בשפה המוכרת לנו. ב-1989 התכנסו יהודי ריגה והניחו אבן פינה לפסל שמסמל את גוגלשול, בית הכנסת המרכזי שעמד כאן פעם ונשרף על ידי הנאצים בפרוץ המלחמה ב-1941. היו כאן דגלים שונים, דגלי ישראל עם שני פסים תכולים, וגם איזשהו דגל מקומי, עצמאי, דגל עם מגן דוד בלבד. שאלת אחר כך את האנשים, מדוע? והם אמרו, ישראל זה ישראל, ואנחנו כאן עדיין, וזה הדגל שלנו. Древняя земля народа Израиля оказалась недоступной для тех, кто спустя короткое время заполнил Освенцим, Треблинку, Терезин, Штуту. רומבולה ליד ריגה. קלמן פרייזוס מטפל בהתנדבות בקברים של האנשים שנהרגו כאן בתקופת השואה. Это где Моген-Довид поставлен, и весь город вздрогнул, что увидел впервые Моген-Довид, что это был страх смотреть на Моген-Довид. Это Цион, а Цион это не наше, так должен понять весь русский народ. Постепенно он привыкает. Зато поставим такой камень, если он был бы чуть меньше, его не было, он был бы перевернут. А вот этот камень будет стоять, его так можно обрезать чем-нибудь, назад вычистим. Но это фундаментально, что любой, кому не нравится, может его сторону с места. ב-1940 סופחה לטביה העצמאית לברית המועצות במסגרת ההסכם מולודוב-ריבנטרופ הידוע. ריגה הוכרזה לבירת לטביה הסובייטית. מיד אחרי הסיפוח התחילו הסובייטים להגלות יהודים, וכ-15,000 הועברו לסיביר. אלה היו למעשה אותם יהודים, היחידים כמעט, שניסלו אחרי השואה. 22 ביוני 1941. גרמניה הנאצית תוקפת את ברית המועצות, ובתחילת יולי נכנסים הכוחות הגרמנים לריגה. אותם יהודים שלא הספיקו לברוח, לא הספיקו להימלט, הושמדו כמעט כולם במסגרת האקציות, ורק כמה מאות שרדו אחרי מלחמה, אחרי שואה. אוקטובר 1944, הצבא האדום תוקף את הגרמנים, ואחרי קרב קשה, ריגה משוחררת. הקריין הסובייטי הלאומי יורי לויטן מכריז שריגה היא שוב בירת לטביה הסובייטית. Штурмом овладели столицей советской Латвии, городом Рига. במסגרת הכוחות הלוחמים הייתה גם אוגדה לטבית, שרבים מן הלוחמיה היו יהודים, יהודי לטביה. גם ז'נינובה ז'ניץ לחמה בשורותיה. 18 октября, уже 13 уже освободили Ригу. И мы бежим с Дайной по тротуару, и люди стоят, бледные, напуганные. Не знаю, счастья я там мало видела на этих лицах. Но они встречали нашу армию. По этой Московской улице всегда были евреи. И все эти еврейские магазины, ни одного еврея не видел. Понимаете, нет евреев. Как это Рига без евреев? Я же не верила. Нам рассказали, что всех расстреляли. Мы-то не верили. Я не верила. Бегу к старому городу смотреть. Может быть, наших найду. Я прибежала, дом стоит. Веспасета-стрит. Смотрю, доска там. На доске нету больше наложниц. 18-й квартире. Нету наложниц. И убежала дальше. Бежала по всем квартирам, где были наши родственники. По всем, сколько я помнила. Обежала всю Ригу, никого я не нашла.
גם קלמן פרייזוס לחם בשורות האוגדה הלטבית ושחרר את рига. Калман, когда вы впервые узнали о Румбуле? 13 октября 1944 года мы освободили Ригу и сразу узнали об этот ужас, что произошло здесь. В конце месяца были свободнее, мы стояли в Рижском заливе, я пришел сюда, и что я увидел? Увидел на каждом месте, где сейчас воздвинут могила, была груда костей и пепел наших евреев Рижского гетто. В последние числа ноября 30-го они уничтожили, расстреляли 24 тысячи человек. А вторая акция, они уничтожили еще больше. Этим было закончено вся существование евреев города Риги, Рижское гетто. אני הגעתי לרומבולה לראשונה בשנת 1964, וכאן פגשתי את גסיה קמייסקיה. מתי פעם ראשונה ראית את המקום הזה? רומבולה הראשונה זה סתיו 1951, כששלמה בעלי לקח אותי למקום, שום דבר לא היה, רק עצים. מקום עזוב, שתחת כיפת השמיים, עצמים, עצמות פזורות, אביזרים של ילדים, הכל נורא מוזנח, ואז הוא לקח קצת אדמה, הוא היה בטוח שאחותו נשארה פה. אמר קדיש, איפשהו במרחק כמה מאות מטרים, היה שדה אימונים של הצבא האדום, כאילו שום דבר לא השתנה. במרחק מה? בתים של איכרים. איפה הם היו באותו לילה? באותם לילות של 41. Мы находимся с вами в самом начале Рижского гетто, куда согнали примерно 30 тысяч рижских евреев, которые не успели эвакуироваться с началом. Александр Бергман, Рига. Уничтожение всего еврейства практически еще не понимали, хотя у нас могли бы уже быть определенный, был у нас уже определенный опыт, вот это начало оккупации города Риги, когда погибло около 4 тысяч мужчин в результате действий местных фашистов. Вот 4 июля я уже рассказывал вам, что я потерял дедушку, 2 дядей, которые латыши, ворвавшись в их квартиру, расстреляли. מאיר וסטרמן היה מאחרוני הפרטיזנים שלחמו נגד הנאצים באירופה. Я старался в этот район не ходить. Боялись? Ну, что бояться? Ну, что тут бояться? Боялись воспоминаний? Чтобы, вообще-то, начать жизнь заново, ну, как-то надо было отодвинуться от этого, как-то заглушить все это. Ну, и вообще-то я старался не ходить. Но я вижу перед собой эту улицу Луцис. Я вижу ее перед собой залитую кровью. Я сам, вот Изя Клейман жив еще, которым мы убирали трупы после первой акции. Детские трупы. Да. И штабелями клали их на старом кладбище, Алтнидичем Бишейлом. Там была стена кругом, теперь за стеной нет. И когда ты ходишь и видишь, идет троллейбус, идет нормальная жизнь. Люди ходят, стоят в очереди в магазинах. Не знаешь, естественно, жизнь есть жизнь, люди должны жить, но примириться с этим очень трудно, что это все ушло, и как будто это и не было. Вам иногда это снится по ночам? О, спросите мою жену. Вы считаете, что можно простить? Вы простили? Что значит простить? Я против этого понятия о коллективной вины. Тогда мы подходим, собственно говоря, к принципам антисемитизма, да? О коллективной вины евреев тоже. Надо говорить о вине конкретных людей и конкретной прослойки, а не сваливать эту вину на весь народ.
1 במאי 1990, יד ושם, בקעת הקהילות. המשלחת הלטבית ופרופסור סטרדיש בראשה מגיעה לארץ ומבקשת סליחה ומחילה בשם העם הלטבי על הפשעים שנגרמו ליהודים בתקופת המלחמה. והיו גם לטבים אמיצים, אנשים שעזרו ליהודים, הצילו אותם בזמן המלחמה. הבולט בהם, האמיץ בהם, היה ז'אניס ליפקין. Я могу сказать, что это просто невероятно. Это не я не знаю, просто таких людей не бывает на свете. Это сказка, легенда, я не знаю, как назвать, как это. Он просто таким родился, ничего не боялся. Есть же люди, которые всего боятся. Они боятся слова сказать, они боятся назвать слово Израиль. Они даже этого боятся. Этого не боюсь, он не боялся. Жалко, что я его раньше не знала. Видимо, я тоже его не знала, потому что я много чего, мы много не знали. גם שמו של ליפקה היה אסור לפרסום ולאזכור במשך שנים. היום, בתקופת גלסנוסט, מקימים מצבה על קברו, ואלפי אנשים מתכנסים על מנת לכבד את זכרו. אפרים צל הגיע לרומבולה בגיל 21. 1963, לראשונה אתה מגיע לרומבולה, ואתה נתקל באיזשהו איש מוזר שמסתובב עם המצלמה, מתנפל עליו יחד עם חבר שלך ומוציא חומר צילום. מי היה האיש הזה? אני אגיד לך תכף. אני הייתי רוצה לציין אולי לפני זה, על מנת להסביר את האווירה ששררה אז. זה היה מפגש... אתה לא צריך להתנצל. לא, אני מרגיש לא נוח כלפי איש, זיכרונו לברכה, בובי צייטלין. באווירה גם היה חשש שבסביבה ישנם הרבה מאוד סוכני קג"ב וסוכני חרש. ואז במסגרת האספה אני פתאום ראיתי גבר צולע, שבביטחון מלא מצלם את כולם, מצלם כל האירוע, וזה היה די מוזר ודי לא מקובל באווירה של אז. שמישהו שלא מפחד מצלם את כולם. מה היה מיוחד? ממה יוכלו לחשוש אנשים שהתאספו על הקברים? אני מניח לעצמי שבשום דבר לא היה שם שום דבר לא חוקי או שהיה יכול להביא למעצרם, אבל האווירה בכלל, שפעם ראשונה יהודים בלי אישור של ממשלה, בלי אישור של אף אחד, מתאספים והתאספו מאות רבות של אנשים, מתאספים ביחד, ולא רק מתאספים ועומדים, אנשים עמדו וקראו שירים ודיברו ואמרו נאומים, וזה היה משהו לא רגיל לתקופה ההיא. Wir kommen nachher, sei Winter, sei Sommer, nachher geht ein 9. oder 30. Nummer, euch kommt dann nachher zu der Halbschabahn, noch besser bewemmen, a Maschine ist voran, noch See, noch zu Fuß, mein getriebener Herr, im Begleit von SS, hint und Gewehr, im Begleit von SS, hint und Schakal, und noch da auf dem Mord, sie seien gefallen. Und noch da auf dem Mord, im fertige Grieber, und da auf dem Mord, sie seien verblieben. Von Ghetto bis in Teut gewesen ist 13 Kilometer und herum ein fremder Schnee und ein fremder kalter Wetter. Gleichgültig und fremder, die guckt auf sie der Himmel, noch etliche von sie haben erlebt zu seiner Blimmel. 38.000 verschnittene Lebens, 38.000 übergehackte Strebens, 38.000 niedercholmte Träumen, ausgemerkt, ausgewebt, wie der Räuch von Käumen. Начало только. פעמיים בשנה התכנסו יהודי ריגה ברומבולה לזכור את המתים. ובימי ראשון היו מגיעים לכאן צעירים, יהודי ריגה וגם מבוגרים, היו מגיעים על מנת לסדר את הקברים, לשתול את הדשא ולזכור את המתים.
בית הספר היהודי, שיעור על תולדות עם ישראל. התלמידים מתווכחים, מי היה טוב יותר, המלך דוד או המלך שלמה? Хрущев хотел... Он хотел настроить всем дворцов. Что мне как-то Давид больше симпатизирует. Мне, честно говоря, тоже, потому что если рассматривать сейчас положение Израиля, да, то сейчас царь Давид там был преемным гораздо больше, потому что Соломона, если такую политику проводить, как он, принял бы нейтралитет, во всем согласился на это арабское государство, и через несколько лет все Сирия, да, там арабское государство, там Ливия, все бы только и знали, что делали набеги, как это было долгое время после войны за независимость. А царь Давид, он бы там быстро навел порядок. Да не, ну все... Пусть бы он экономику строил, а не воевал. Der Rebbe geht schön tanzen wie der Schach. Still, macht nicht den Gewalt. Der Rebbe geht schön tanzen wach. Им мешало еврейство. Они опасались какого-либо проявления национального огонька. И какую бы форму это не принимало, это их пугало. Они знали, что ахиллесова пята, то есть самое слабое место советской власти, это национальная роль. И мы это сегодня видим. Потому что первое, когда у них лопнуло это дружба народов. Да. Программа была утверждена и дали нам разрешение на концерт. Выходит заместитель директора, он говорит, есть отклики по поводу вашего концерта. А что такое? Только что звонили из Центрального комитета и спросили, кто вам дал разрешение отдать зал, сдать зал на концерт хора Московского района. Почему? Все, это был звонок по телефону. Вы уже знали, что это ваш последний концерт? Это сейчас Да, «Амурские волны» это было последний. На Амур свои волны несет. וכך הם שרו לסיום שיר רוסי מהתקופה הצארית, אמורסקי וולף. 1990, מקהלת כינור, ריגה. Прекрасные песни. Это не только песни рижских, латвийских евреев. Мы их получили из Литвы и из Польши. Это фольклор, еврейский фольклор Польши, который полностью все евреи погибли, там ничего не сохранилось. А мы сохранили, хоть сколько могли, сколько вспомнили, мы сохранили. Если бы вы это не сделали, что бы изменилось? У меня лично в моей жизни, тогда пусто, потому что без этого, так сказать, я не человек. Ну как? Ну, как же без музыки? Вот эту березку, это садил Иосиф Менделеевич, студент, очень преданный к этой работе. Он был с душой и телом. Для того, чтобы посадить березку, он пошел в лесу, выбрал, пришел, это я сажу, взял, посадил. Каждое дерево имеет свое обозначение, и кто ее сажал. Здесь нет ни слова о том, что здесь были убиты евреи. А ни на одном памятнике в Советском Союзе нигде даже нет еврейских слов. Декарбонов, фашизм тоже нет. Везде только написано «мирных жителей».
И зато нам было дорого это место, ибо не упомянуто даже о евреях, только название мирных жителей. Это в переводе для нас евреи. בעצם כן היה מקום יהודי בריגה. בית הקברות היהודי בשמרלי, בפרברי העיר. גם הוריי קבורים שם. כשחזרתי כעבור 20 שנה, לא הכרתי את המקום. העצים גדלו, פה ושם עדיין נותרו שמות ביידיש, בעברית, אבל רובם היו ברוסית. ועוד מקום, בית הכנסת, אותו בית הכנסת היחידי ששרד אחרי מלחמה. הגרמנים פחדו לפצץ אותו, כי הוא היה בין הבניינים ממש צמוד אליהם בעיר העתיקה של ריגה. ויש עוד סברה שגם בגלל שבמרתפיו היה מחסן התחמושת. עד כמה שאני זוכר את המקום, הוא תמיד היה דומה יותר לאתר בנייה מאשר לבית כנסת. הכניסה הראשית הייתה נעולה, תמיד נכנסנו מאחור, ותמיד היו שיפוצים, שינויים, תיקונים. גם עכשיו, כשהגעתי בשעות הבוקר, האתר היה נטוש, לא היו פועלים, כאילו כרגע עזבו את המלאכה. כמו בכל משרד סובייטי היה שלט, מהם שעות הקבלה, למרות שבפנים לא הייתה נפש חיה. נכנסתי פנימה, היה רק שלט, לא לטרוק את הדלת, כאילו היה מפריע למישהו. העולם היה ריק. ואז עליתי למעלה לעזרת נשים, מה שאף פעם לא עשיתי כאשר הייתי צעיר וביקרתי כאן בחגים. הלכתי לבוידם, לעליית הגג, וראיתי פתאום אוצר של הספרים, הכל כתוב עברית. וכל השנים שהייתי פיונר, הייתי קומסומולץ, לא ידעתי שזה ישנו. אתמול אני נפגשתי עם יוסף מידילביץ', הוא ביקש לשאול אותך, איפה לעזאזל אתם קברתם את 1000 עותקי אקזוטוס שעד היום לא מצאנו אותם? איפה הם היום אני לא יודע, אבל זה סיפור מעניין בפני עצמו. למה עשיתם את זה? למה קברנו? או למה עשינו? למה הדפסתם ולמה קברתם? זה היה חלק של קונספירציה, חלק של זהירות. אנחנו הדפסנו 1000 עותקים של אקזודוס, אבל מאחר וידענו שבמידה ויתגלה עותק ראשון, ידעו השלטונות מקור של הדפסה, אז החלטנו שההפצה של הספרים יהיה בערים אחרות, חוץ מריגה. אנחנו עשינו את זה בכל מיני דרכים. אני זוכר שעשו את זה באמצעות צילום, היו מצלמים דפים בודדים, הופכים אותם לספרים בודדים. היו מדפיסים במכונת כתיבה 5 עותקים, 10 עותקים, וחיפשתי כל הזמן דרך איך אפשר לעשות את זה בצורה יותר רצינית, יותר המונית, על מנת שיגיעו להרבה יותר יהודים. 1990, ריגה, עיתון וק. Также мы должны сегодня решить вопрос со статичным тиражом Экзодуса, который мы будем печатать. Ну и поговорить вообще о наших проблемах. У нас проблемы? У нас проблемы. У нас проблем очень много, как и у любой конторы, самой обыкновенной. У нас проблемы с деньгами, у нас проблемы с бумагой, у нас проблемы с распространением, с доставкой. Я бы сказал, что вряд ли можно сказать, что наши проблемы как у всех контор. Все-таки наши проблемы как у еврейской конторы. Как у еврейской конторы почему? Потому что как только запахнет серьезным антисемитизмом и угрозами, тут же у людей срабатывает инстинкт самоохранения, и они будут избегать того, чтобы мы в их почтовые ящики опускали наш журнал. То есть, покупая наш журнал, они как бы объявляют себя, да, я еврей. Кем вы хотите быть, когда будете большими? כיתה א', בית הספר היהודי. Что хочешь сказать? Я хочу быть инженером. А ты? Я хочу водить машину и быть инженером. А ты? Я хочу быть, чинить часы. Чинить часы. А ты, Роза? Я хочу работать в церкви. В церкви? Кем? Львом?
дочке, она в 5 классе. Ей 11 лет, и чувствует она себя намного свободнее, чем я. Намного свободнее. В таких местах, где я ежусь еще, она этого не знает. חדר העבודה של עיתונאי יהודי בריגה, ויטלי קריצ'בסקי, שגרה כאן יחד עם אשתו וירוניקה ואבא שלו, השחקן אנטולי קריצ'בסקי. Считаете ли вы, что история евреев на территории Советского Союза в более-менее близком будущем подойдет к концу? Да. То есть в исторически обозримом будущем. Я убежден в этом. И если, конечно, не случится какой-то кровавой бани. Вы боитесь этого? Да. Все может быть. Все может быть. Пока еще существуют все эти системы, которые были на ходу еще со времен Сталина. Все эти огромные машины, их никто не разобрал, они все существуют. Политические машины. Вы боитесь каждый день? Я боюсь. Я боюсь каждый день, я боюсь каждую минуту. Могу объяснить почему. Потому что нестабильность сегодняшнего положения в Союзе, кстати, наша республика, Латвийская республика, она находится в самом лучшем положении в этом смысле. То есть здесь антисемитизм не проявляется так, как он проявляется, скажем, в России, на Украине или Белоруссии. Но все равно нестабильность сегодняшнего положения является для нас тем побудителем страха. Мы не знаем, что произойдет завтра. И никто этого не знает. Почему вы считаете, даже сейчас в атмосфере свободы евреи продолжают в довольно массовом количестве уезжать в Израиль? Возможно, здесь играют большую роль эти новые негативные течения, которые в Союзе, особенно. При Балтике я не заметил таких, но в Москве, Ленинграде они сильны. И шовинистические отношения. Это отношение не только к евреям, это и к Прибалтике вообще. И я думаю, что люди просто, многие боятся здесь остаться. Боятся почему? Ну, что, может быть, повторятся какие-то такие уже, которые известны в России, эти периоды были. Боятся погромы и так далее, и так далее. Очевидно, я думаю. Так. Вы думаете, что они боятся погромов? Я думаю, что да. У нас есть один день, который считается днем поминовения. Это в память о расстреле Румбула? Да, да, конечно. По Румбуле. Что вы чувствовали тогда в этот день? Это же пурга. В этот день, значит, и учащиеся школы, и вообще люди пошли колонной, вот якобы, так сказать, имитируя путь угоняемых в гетто. Они прошли по главной улице, по Лудзас. Они дошли до кладбища, где лежат очень многие убитые. Там был митинг, потом поехали на Румбулу. Как местные жители отреагировали? Отлично относились. Аплодировали и даже пытались вставать в ту же колонну. Это первый раз, когда флаг с Магомедовидом был принесен по улицам В общем, Риги? да. В общем, да. И отношения, мы еще, так сказать, поглядывали на них боязно. Как они? Отлично. Аплодисменты. То есть можно сказать, что сейчас уже вы чувствуете себя здесь как дома, если можно с еврейским флагом ходить по улице? Ну, как вам сказать? Вы же сами понимаете сложность этого вопроса. Как дома мы не можем себя здесь чувствовать. Но, тем не менее, мы чувствуем себя так, как вот я, во всяком случае, никогда еще не чувствовал себя таким. Вы спокойны здесь? Вы уверены в завтрашнем дне? Нет. Почему? Неуверенность пока что сидит в нас. А страх? Мы боязнь? надеемся, там все есть. И страх, и все, что хотите. Страх мы надеемся, чего? мы будем, так сказать, здесь оставаться, мы живем здесь. Но сказать, что мы уверены в завтрашнем дне, нет. כיתה א', המורה מסבירה לתלמידים שיש להם מולדת פיזית, כאן, בלטביה, בברית המועצות, ואי שם יש גם מולדת היסטורית, ושמה ישראל. Поддерживать все традиции, не забывать язык еврейский, правильно? Но все равно мы не должны забывать, что Родина там, где ты живешь, где ты родился. И помнить о том, что у вас у всех есть еще историческая Родина. Договорились, ребятки? יותר ויותר יהודי ריגה מחליטים שהמולדת ההיסטורית תהיה עבורם גם המולדת הפיזית. מדי יום רביעי מתכנסים כאן, באוויר, במדור למתן הוויזות, יהודי ריגה על מנת להשלים את הסידורים האחרונים לפני עלייתם לארץ.
למסור את הדרכון, לקבל את הדרכון ולהיפרד מהשלטון. Тут еще Михаил Гуревич, это та же семья, да? Это те, кому в следующую среду в 9 часам прийти за полувизами. Все понятно? Кович. מרכז מוסקבה, כאן במרץ 1971, לראשונה בתולדות ברית המועצות, התקיימה שביתת שבט של יהודים. יהודים אשר דרשו היתר עלייה לארץ. בעניין אחר, גם כאן התכנסו היהודים, חדר קבלת קהל של הסובייט העליון. כן, זכור לי טוב מאוד, לפני 20 שנה, אז יום רביעי וחמישי, ב-11 למרץ 1971. שביתת רעב הראשונה, אני חושבת בהיסטוריה של ברית המועצות, של קבוצה קטנה של יהודים, היינו 57 נציגים של משפחות, התאספו אחר כך עוד כ100 נציגים של מספר משפחות, ועוד פעם נשארנו 57 רגעים בלב מוסקבה, לפני 20 שנה, התחלת של ציון דרך. הבניין השתנה? לא הייתי אומרת, אני גם כשהייתי עכשיו במוסקבה לפני חצי שנה, הגעתי אליו, הוא נראה לי אותו בניין, נכון, מה שפעם נראה לי גרנדיוזי, גדול, מפחיד, היום זה היה מאוד רגיל. לנינגרד, בירת המהפכה. ב-1917 תפסו הבולשביקים את השלטון, וברית המועצות יצאה לדרך הארוכה. בקיץ 1970 ניסתה קבוצת צעירי ריגה, צעירים יהודים, כולל יוסף מנדלביץ', לחטוף לא רחוק מכאן מטוס ולברוח לישראל. את הבית הזה ראיתי פעם אחת בחיי, ב-14 ביוני 1970, כאשר הגענו מריגה ללנינגרד, בניסיון לחטוף מטוס סובייטי ולברוח לישראל. ואז עברנו בדרך לשדה התעופה על יד הבית שהוא הרשים אותי בממדים. שאלתי את הנהג, מה זה כזה? הוא אמר לי, זה הבניין של הקג"ב. אמרתי, או יופי, צריך לבקר פה. אמרתי את זה בצחוק, אבל התברר שכעבור יום כבר הייתי שם בפנים. עוד לפני ניסיון החטיפה עצרו אנשי קג"ב את כל חברי הקבוצה. כאשר הגענו לשדה תעופה סמולני, ב-14 ביוני 1970, חטיפת המטוס, ראינו כפר סמולני רק מרחוק, מכיוון שלנו בתוך היער, ורק אחרי שעצרו אותי והוציאו בוולגה שחור לכיוון בית סוהר, אז ראיתי את הכפר, באמת מקום יפה. זה היה גם בוקר יפה, היה, זוכר, את השמיים הבהירים, את השמש, ושאלתי את עצמי, כאשר הסתכלתי דרך החלון, משני צדדים ישבו אנשי קג"ב גם מאחריי, נו, אתה מצטער על מה שניסית לעשות לברוח לישראל? אולי היה יותר טוב להיות פה, ולא, זאת אומרת, להיות מצד השני של החלון, בכפר היפה. אמרתי לו, אני לא מצטער, אין לי מקום בגלות, המקום היחידי שלי בארץ ישראל, אפילו שזה מקום יפה. כעבור כמה חודשים הגיע קלמן לביקור בארץ. יומיים לפני שבוע לריגה, הוא הגיע לירושלים להיפרד מהעיר. הבטחת לקחת אותו לכותל, וגם להפגיש אותו עם יוסף מנדלביץ', שאותו לא ראה מקיץ 1970, מאז מעצרו. Вы мне рассказывали об одном дереве, о березке. Да. Так можно вас познакомить сейчас? Это я не ожидал. Где я тебя встречу? Это все запланировано. Спасибо. Ну, не представил я себе, что после этой березки столько лет, когда мама спрашивала, где березка Йоли. А теперь я тебя вижу. Вы знаете, где березка? Это большая радость для меня. Березка завяла. Нет, березка высокая. Захочешь, пришлю. Она высокая, уже выше проводов достает. И остальные деревья, где Жанни сажал, которые я... За камнем. Рядом с камнем, как они были, так они есть.
мешает стену, поэтому было это здесь свободно ничего. Можно ложиться. Найдете место, папа? Найду. חזרת גם לבית הספר שלי. שום דבר לא השתנה. אותה חצר, אותו בניין. אולי רק דבר אחד כן השתנה, השלט. במקום 67-летняя школа גורדה ריגי, כתוב ביידיש, בית הספר היהודי. אחר כך עליתי לכיתה שלי, לכיתה שבה ביליתי 7 שנים, לכיתה שלי לשעבר. Юля, почему ты учишься в этой школе? Кто знает? Я знаю. Я знаю, да? Кто знает, почему ты учишься в этой школе? Потому что она лучше всех. А кто еще знает? Я вот в школе учусь, потому что я еврей. Потому что тут нормальная школа. И, ну, в общем, учатся они евреи, как и сама школа. Почему ты здесь учишься? Потому что эта школа сходится с нашей национальностью. А какая у вас национальность? Еврейская. Еврейская? Да. Вы что, все евреи? Да. Если. יכולת לדמיין את המצב הזה לפני 30 שנה? יש זמן חדש, ומה שלא עשו הסבות והסבתות וההורים, זה נפל בגורלם, זה גורל חדש. את מאושרת בשבילם? את האמת, זה מאוד מרגש, אבל האושר שלי, אמרתי את זאת לפני שפתחנו את בית הספר שם, האושר שלי הוא פה. אני מאמינה שזאת התחלת הדרך, הם אומרים, מי עברי, נשה נציונלנסט. כפי שההורים הגיעו לנשה נציונלנסט מעברי, הילדים מוכרחים להגיע לעוד משהו. את לא מאמינה שיהודים והשלטון הסובייטי יכולים להישאר ביחד? לא בזה הבעיה. בואו נדבר על מצב נורמלי של עם נורמלי. זאת השאיפה שלי. אבל אם כן, זה זמן חדש. זה מזל חדש. אני רק יכולה לאחל להם שהם יהיו מאושרים. Кто еще здесь еврей?